איזה קטע זה? זה כאילו חלק מלקבל החלטה להביא בן אדם לעולם. כשאתה הולך ושם ילד בטיפול, ואתה לא מעורב, פגישה אחת עם ההורים זה לא נקרא מעורבות תכלס. אתה קצת מסיר אחריות. הם יכולים להגיד ניסינו הכל בייאוש, אבל הם לא באמת ניסו הכל כי הם לא היו חלק. שם זה נופל. שם זה נופל כי הטיפול לא טוב, או שבאמת כי הם לא היו חלק? כי הם לא היו חלק. כי הם לא עשו שינוי. כי הם לא שינו את המוח שלהם, את ההבנה שלהם, את הדפוס חשיבה שלהם. כי הם רואים את הילד עדיין כמו ילד קקה שמציק להם, והורס את הבית, ואם רק היא תראה אותו בעיניים טובות, מה זה משנה כמה אני אחזק את הילד? זה לא קצת כף על האגו שאת אומרת להם דברים כאלה? לא קשה? מה זה כף על האגו? אני תמיד אומרת, כמו שאתה לומד כל דבר, ככה אנחנו לא נולדים עם ספר. אבל הורה שכל היום מאשים את הילד שלו במה שקורה, והוא אשם. מי אמר שזה קל? אתה יודע, זה משהו שאני אומרת, גידול ילדים זה לא דבר קל. הוא פשוט, הוא לא מסובך, כמו שמספחים אותו, אבל הוא לא קל. אנחנו נדרשים לעשות הרבה דברים, אבל איזה קטע זה? זה כאילו חלק מלקבל החלטה להביא בן אדם לעולם, שאתה יכול לתת לו כלים, ואתה אחראי אליו.